מה את שואלת? אתה הסברת שבאדם נמצא בכלום, אז אין אני. הוא לא מודע לעצמו. בכלל. אז איך... ואין לו בחירה, הוא לא עושה כלום. אוקיי. אז איך משם הוא יכול להגיע לאחדות הסופית? היא שואלת שאלה, היא אומרת, אמרנו שיש לנו נפרדות, ויש לנו אחדות, ואם אתה נכנס לתוך האחדות, אז אתה נכנס לתוך עד הסוף, אתה יוצא חזרה בנפרדות, ואז אתה בשניהם בו זמנית. היא שואלת איך זה יכול להיות, היא אומרת, אם אני אהיה במקום שבו אני כלום, שאני לא יודעת שאני קיימת, אז איך מתוך מצב שאני לא יודעת שאני קיימת, איך מתוך זה אני פתאום מתחיל לעשות פעולות, תוך כדי שאני לא יודעת שאני קיימת. זה מה שאת שואלת, נכון? כן. אבל זאת השאלה הבסיסית ביותר, איך מכלום נהיה משהו. אז מה את אומרת? את אומרת, את שואלת עליי שאלה. את אומרת, תראה, אתה אומר שאני אגיע לכלום, ומהכלום אני אעשה משהו. איך זה יכול להיות שאני ככלום החליט לעשות משהו? אבל השאלה הזאת היא נכונה גם לגבי המציאות. משהו יכול להיות כלום? משהו יכול להיות כלום? כן, משהו יכול להיות כלום. למה מישהו לא יכול להיות משהו? מה יקרה? לא, אני מבין אותך. לא, לא. היא אומרת, אם אני הפכתי להיות כלום, איך אני אחזור להיות... לא, היא תראה. הנושא פשוט. היא בראש שלה חושבת בצורה מסודרת, שכלית, הגיונית. היא אומרת, כדי שאני אעשה פעולה, אני צריכה לרצות לעשות אותה. אין בעיה. אני נמצאת במשהו, אני עושה פעולות, והגעתי לכלום. כשהגעתי לכלום, נכבה לי אתות. זה כמו נגיד המחשב, מוציאים אותו מהחשמל. אז אני אומר לו, אחרי שיוציאו אותך מהחשמל, עכשיו אתה בלי חשמל, תלך תחבר את עצמך על חשמל ותתחיל לעבוד. אומר, רגע, אבל הוציא אותי מהחשמל, איך אני מבחוץ לעצמי, ידליק את עצמי, מחבר את עצמי לחשמל, איך אני יכול? נכון, זה השאלה. עכשיו, למה נובעת השאלה? שאת בחורה חכמה. אם לא אמרו לך את זה הדרך, אני לא אומר, זה בחורה חכמה. עכשיו, את חושבת בצורה הגיונית. את אומרת, תראה, כל פעולה לפני שאני עושה, יש תהליך שכלי שמוביל אותי לפעולה הזאת. יש איזו סיבה שגורמת לזה לקרות. אז אם אני אגיע למקום שבו אין לי שום העדפה, אז איך למקום שאין לי שום העדפה, שום ידיעה, שום הבנה, שום רצון, איך אני אעשה? אבל זה מה שעושה כרגע. מה? לא מה שעושה כרגע. זה בדיוק מה שאני אומר לה. היא חושבת עכשיו שהיא עושה דברים כי היא יודעת משהו. אבל אם... כרגע הם קוראים. אבל אתה חוקר את זה ואתה מבין שוואלה, אתה לא יודע גם את למה אתה עושה דברים, אבל אתה חושב שאתה יודע, אתה לא באמת יודע. לא, לא שאתה לא באמת יודע, לא, אבל אתה יודע שאתה יודע משהו, אתה רק לא יודע להסביר. לא יודע להסביר. לא, אבל... זה גם תחושה של אני. לא, לא, חכו. לא, אתה מדבר על לא יודע להסביר, לא, יש לו יותר. אם היא הייתה מבינה שהיא עושה את הכל מתוך מקום שהיא באמת לא יודעת שום דבר, אז היא לא הייתה שואלת איך זה יכול להיות, אז היא לא הייתה שואלת אם אני לא יודע שום דבר, איך אני אתחיל לעשות. בואי נסביר עוד פעם. כרגע, מה שאת מכירה עד עצם היום הזה, זה דברים הגיוניים. בעיון שלך, שאומרים שלפני שאני עושה משהו, אני מתכננת לעשות אותו. לפני שאני הולכת לשם, אני מבינה שיש הבדל בין פה לשם, אז אני מחליטה ללכת לפה לשם. זה מה שאת מבינה עד היום. ואז אני אומר לך פתאום, את יודעת, את אם תיכנסי עמוק לתוכך, תגיעי למקום שאין הבדל בין פה לשם, ואז תתחילי ללכת. אז את אומרת, אבל אם אני לא אבדל פה לשם, איך אני אתחיל ללכת? אני אומר לך, נכון, אני מבין את השאלה, מסביר לך אפילו למה את שואלת, אבל אני אומר לך שאף על פי כן את תלכי. למרות שלא תבדילי בין פה לשם, את פתאום כן תבדילי בין פה לשם. פתאום. שזה קצת אלטורף. עכשיו. זאת אומרת, תראה לי איך יכול להיות כזה דבר. ואז אני כן יהיה מודעת לגלי. את פתאום תהיה מודעת, אבל גם תישארי לא מודעת. ואז את אומרת, אבל איך זה יכול להיות? את אומרת, אני אומר לך, יכול להיות. ותראה לי, אני לא מבין, את רואה כיסא, כיסא. עכשיו, אם תבדקי מה זה הכיסא הזה, בסוף תראי שהוא כלום, נכון? עכשיו, אם הוא כלום, איך זה שיש פה כיסא? אבל יש כיסא. את לא, את מבינה, אם, תראי, אם הוא בסוף כלום, את מבינה? בסוף זה שהוא יושב בסוף, מקום, זמן, אחד, כלום, בסדר? כלום. את מבינה שבסוף זה כלום? בסכר שלך, את מבינה שזה כלום? כן. בשכל שלך את מבינה שזה כיסא? בשכל שלך את מבינה איך כלום נראה כמו כיסא? לא. את יכולה להבין שזה כלום, את יכולה להבין שזה כיסא, אבל את לא יכולה להבין איך מכלום נהיה כיסא, נכון? אבל את יכולה להבין שמכלום נהיה כיסא למרות שאת לא מבינה איך. את מבינה שזה כיסא,
את מבינה שזה גם כלום. אז רגע, תסביר לי איך זה כלום. את לא זוכרת? מה זה כיסא? אתה רוצה שאני אנסה להסביר לוגית איך זה כלום נהיה משהו? זה רק כלום. לא, אני... אתה עוד תראה. אתה לא יכול להסביר לוגית איך מכלום נהיה משהו. ואם אתה רוצה להסביר איך לוגית איך מכלום נהיה משהו, קודם תסביר לי מה זה כלום, אחר כך תסביר לי מה זה משהו, ואחר כך תסביר לי מכלום נהיה משהו. זה מקובל עליי. אוקיי. כי אם אתה תסביר לי מה זה כלום, בהגדרה של הכלום זה שלא יכול להיות ממנו משהו. בהגדרה של המשהו זה שלא יכול להיות שהוא קשור לכלום. אוקיי. אז אתה מבין את הכוונה? אוקיי. רגע, אבל אני רק רגע, אבל אני רוצה לסיים את הרעיון. אני רוצה לסיים את הרעיון, תסתכלי. בספר שלך את יכולה להבין שזה... אה, שאלת איך זה כלום. מה זה כיסא? תגתומים, סיפורים. מה זה פלסטיק? בסוף מה זה? מקום. וזמן. והאטומים הולכים למקום וזמן. מה שאת רוצה בסוף את מגיעה, שזה שורה במקום מסוים, בזמן מסוים. נכון? מה זה זמן במקום? זמן זה מעין זמן, מקום זה מעין מקום. זה פעם הסברנו אלפי פעמים. אני אפילו אומר את זה בזיכרון. מה, אתם לא זוכרים איך הגענו לכלום? לא. אתם אנחנו אנשים משכילים. אני בדוגמה לא יודע שהגענו לכלום. לא יודע יותר טוב. אוקיי. תסתכלי. מקום, כיסא. מה זה כיסא? הוא נמצא במקום מסוים, בזמן מסוים. כל הדברים בעולם נמצאים בזמן מסוים, נכון? זה עשוי ממקום וזמן, זה בתוך מקום ובתוך זמן. זאת אומרת שמה זה? זה מקום וזמן. עכשיו, מה זה מקום וזמן? מקום, ממה הוא עשוי מעין מקום, וזמן עשוי מעין זמן. למה עושים מעין? אני לא מבין את הכל. מה זה מקום? אני לא יודע מה זה מקום, אני קצת לי. יפה, יפה, אוקיי, אתה לא יודע מה זה מקום. אנחנו בטוחים מאוד שהוא, תראה, מקום וזמן הם שניים, הם קיימים במקביל. צמצם אחד אחורה, הגעת לכלום. מה זה צמצם? תסביר את זה, הקפיצה... בראש, בראש, תשאל, מה זה מקום? מה זה זמן? תבדוק. אם אתה לא זוכר, עכשיו תקרא בספר. לא, אני זוכר, אני זוכר שזה עדיין לא נתפס לי. זה דברים כל כך פשוטים. לא תכף שכחת אותם. אני בכלל הייתי צריך להיזכר שיש כזה דבר. זה פשוט, מה, זה לא ברוכה אינסטינקטיבית? לא, עדיין לא. בסדר. תבדוק, אם יש שניים, השניים הראשונים זה המקום והזמן. נכון. יפה. אין משהו שמקיף אותם. מה מקיף אותם? מה המהות של המקום? אני לא יודע. משהו שאין בו את צורת המקום, נכון? המהות של המקום זה משהו שאין בו צורה של מקום. תראה, המקום הוא המהות של הכל? לא. כי יש גם זמן. הזמן הוא המהות של הכל? לא, כי יש גם מקום. זאת אומרת שהמקום בזמן יש משהו אחר שצורה אחת שלו זה מקום. צורה אחת שלו זה זמן. בסדר, זה אוקיי. אם אתה אומר שיש משהו שצורה שלו זה מקום, פירושו שהוא בשום מקום. אם יש משהו שאתה אומר צורה שלו זה זמן, פירושו שהוא בשום זמן, פירושו כלום. פירושו שאני לא יודע. אז לא יודע, אוקיי, אז ניקרא לו לא יודע. לא יודע, קראנו לו כלום, זה אותו דבר. כל מה שאני בא לומר לך זה משהו פשוט. בהיגיון שלך, את צודקת שלא יכול להיות שמכלום יהיה משהו. ותכף הוא ינסה להסביר שזה כן יכול להיות, אם הוא יצליח, נמחה לו כפיים. אבל לומר שזה לא מרגש אותה נמחה לו כפיים או לא, אז לא נמחה לו כפיים. זאת אומרת, אנחנו נמחה לו כפיים כדי שהוא יתאכזב מזה שהוא לא מצליח להתרגש בזה שאנחנו מוחאים לו כפיים. אבל אם הוא לא מצליח להתרגש בזה שאנחנו מוחאים לו כפיים, הוא גם לא מצליח להתאכזב. טוב, בכל מקרה, אני אומר כזה דבר. השאלה שלך היא נובעת מההבנה, מחוסר הבנה. היא אומרת, אם זה כלום, איך אני פתאום אעשה משהו? אבל עובדה שגם כרגע כל מה שאת עושה זה דבר מכלום. מה את מבינה? שכמו שמכלום נהיה כיסא, אז ככה גם... מכלום, תעשי. ואם לא תעשי, אז לא תעשי, מה אכפת לך? את כלום. מבינה מה אני אומר? ואז, ורק אז, תביא... רגע, סליחה, נגיד כל האנשים הרוחנים שאתה טוען שהם נתגעו שם באחדות השקרית. הם לא הגיעו לסוף שלה. נו, מה רציתי לשאול? אז זה לא היה תלוי בהם. מה? אז זה היה תלוי בהם? מהיבט מסוים, שום דבר לא תלוי באף אחד. זה לא שום דבר, לאף אחד אין בחירה, זה לא שום דבר, לא תלוי באף אחד, אני לא מתווכח. אבל מבית אחר זה תלוי. מבית אחד זה לא תלוי, מבית אחר זה כן תלוי. מבית אחר זה לא משנה בכלל. אם את אומרת שזה לא תלוי,
ואת מבינה את זה, זה מה שיש עוד אפשרות. שאת מבינה שזה גם יכול להיות כן תלוי. לכן, על המקום של... איך זה אבל קשור? אוקיי, אתה אומר שרוב האנשים הרוחניים... עובדתית, אנשים מוכנים... באמת, נפגעו נגיד... אנשים יותר נחמדים, אנשים יותר רגועים, אנשים יותר... נמסכן. כן, אנשים יותר זה. שקרנים גדולים מאוד. אין אנשים רוחניים שיוצאים למלחמה. את נגיד, לא תפגשי נגיד אנשים רוחניים שיוצאים למלחמה. ולמה? עכשיו הגעתי להערה שאני צריך להרוג את כולם. לא נכון, באובן כתוב... שכן עושים ממוחד, זה לא חשוב. במלחמת הישרדות או משהו כזה. מה? רובם בדבל הכי נמוחדים, סתם לא חושב. אתה יודע, מרצים מסדנה לסדנה, והם אף לא... לא, אנחנו מדברים על העיקרון, הייתה חשיבה. עכשיו, הם אומרים שהם הגיעו לשלמה ולעושר, והם לא נלחמים יותר באף אחד. אבל הם כל בוקר נלחמים ברב. מבינה? כל בוקר הם קמים, בוקר נלחמים ברעב, הם ישנים נלחמים בשנה, הם כל מה נלחמים, והם אומרים שלא נלחמים. נלחמים במציאות, נלחמים ב... נלחמים, אתה מוזיז את היד ימין, אתה נלחם, מה אתה מוזיז? אז זה השאלה שהם נמצאים ב... הם הגיעו לחדות שהם אינם, נכון? הם מנסים לברוח מעצמם, והם לא מצליחים לעשות את זה עד הסוף. אם הם הצליחו לעשות את זה עד הסוף, הם גם הצליחו ליצור דברים, לעשות דברים, לשנות דברים, להתחסם לדברים, לריב על דברים, לקלל על דברים, לתצמא על דברים. מה את לא מבינה? לא, דברי. לא, בסדר, זה בדיוק העניין. אני מסביר לך משהו פשוט. שהוא רוחני. יש בן אדם שהוא רוחני, יש בן אדם שהוא בשמי, ויש שום דבר. וזה... יש אנשים, אני אקל לך דוגמה. נגיד, יש אנשים רוחניים, סתם שאני שרואה את הווידאו של הבן אדם, אני יודע שהוא לא מבין. איך אני יודע שהוא לא מבין? כי אני רואה שהוא מדבר על זה, בצורה שונה ממה שהוא מדבר על משחק כדורגל, את מבינה? כשהוא מדבר על רוחניות, הוא פתאום נכנס למוד אחר, למצב אחר, לתחושה אחרת. זה החלום. ואם הוא עכשיו יאכל ארוחת צהריים, הוא יאכל בצורה אחרת. אז הוא לא רוחני. הוא לא רוחני אמיתי. מבינה מה אני מתכוון? בן אדם רוחני אמיתי, אם הוא מספר לך על משחק כדורגל, שהוא קורא איתו, שהוא מדבר איתך על אלוהים, זה אותו דבר. אין הבדל, זה אותו דבר. אין לא מצליחה. יש איזה מורה יוגה שהביקורת שלי אלה כל הזמן שהוא מתחיל לדבר בצורה מיוחדת תשבו, תשכבו, נעשה בדיבור להיות שונה, דיבור יוגה שזה בסדר שאני אמר אנשים תשכב, כאילו אני מדבר באמת כמו שזה טוב, כי אתה בגלל חסך הקשות כן זה משהו אנושי יש אנשים שמתעצבנים מהעודף הרגשות האלה שם כן, לא משנה, שני צדדים למטבע. אתה גם, אתה לא אומר להם תשבו, תירגעו, אבל אתה אומר להם תשבו, תירגעו. אז זה גם כן, אתה מנסה להגיע אותו בצורה יותר... אני אומר לך דרך אגב לרגע, אני אומר להם משהו אחר. אי אפשר להגיד לבן אדם לרגע. אתה עושה פעולות שיגרמו לו להירגע. בדיוק. בסדר, נכון, יגרמו לו להירגע. אם אומרים למישהו להירגע, הוא מקבל עוד יותר, הוא רוצה להסתגע. בוא נסיים איתך, בוא נסיים איתך.